שיבת פליטים, כמה שבחברה הישראלית זה טאבו של לדבר על חזרה של הפליטים הפלסטינים. בכל העולם היו שיבות פליטים מתוכננות בתוך הסדרי שלום, בתוך תהליכים רחבים של, של צדק מעברי, וגם בצורה לא מתוכננת. אני אשמח אם תוכלי לספר, בתור מישהי שחקרה את המודל הזה, קצת על מה זה צדק מעברי. התחילו להשתמש במונח מעברי, שעושים מעבר כל כך דרסטי ממצב של הפרת זכויות אדם ושליטה לאמצעי התקשורת והיעלמות של אנשים לדמוקרטיה. יש כל מיני דברים שצריך לעשות כדי לעשות את המעבר. בתוך תהליך של צדק מעברי יש שיבת פליטים, ושזה קרה בעולם. יש לך דוגמאות למקומות נוספים? אנחנו יכולים לקחת באמת את יוגוסלביה לשעבר כמקרה קיצוני של בסביבות 2 מיליון אנשים הפכו לפליטים שנשארו מחוץ לגבולות של המקום, ויש מה שנקרא עקורים פנימיים, שבסביבות 1 מיליון איש זזו ממקומם. אחרי הסכמי דלטון, בצורה מתוכננת, היה חזרה של פליטים, פחות או יותר כ1 מיליון איש חזרו. ברוב המקרים שאני חקרתי, גם ביוגוסלביה, גם במוזמביק, גם ברואנדה, החזרה של הפליטים לא מבטיחה להם ביטחון אישי. הרבה אנשים, אפילו שיש להם את אפשרות לחזור לאותו מקום, מעדיפים לא לחזור בגלל היחסים שנפגעו עם הסכסוך. אני חושבת שאחד הדברים שאפשר להגיד שהם שונים לגבי המקרה של ישראל-פלסטין, זאת אומרת, רואנדה נשארה רואנדה באותם גבולות, גואטמלה נשארה גואטמלה, ארגנטינה, זאת אומרת, לא היה איזשהו מצב קיצוני, כמו בעצם השינוי, בן גוריון מכריז על המדינה, 700,000 פלסטינים מגורשים, 500 כפרים נהרסים, השפה משתנה, הדמוגרפיה משתנה. כן, השינוי כל כך קיצוני מבחינת המשטר והדמוגרפיה והפוליטיקה, לא, זו דוגמה שאין לה השפעה. כן, אני חושבת שחשוב לקבל השראה, והתחום של צדק מעברים מאפשר לעשות מבט רוחב ולהסתכל על מקומות שונים, לראות זה שונה, זה דומה. וחשוב לעשות את זה כיוון שקיים איזושהי תגובה אוטומטית אצל ישראלים או אצל יהודים שאסור להשוות.